תשכחו את כל מה שידעתם על חדירה לפרטיות. פייסבוק לוקחת את פלטפורמת הפרסום שלה לשלב הבא. התרגותים בקרוב הולכים להיות הרבה הרבה יותר מטורפים. כמה מטורפים? בוא נגיד שזה כבר לא חדש שיש דיבורים על זה שהאפליקציה מאזינה לנו בזמן שאנחנו מדברים ואנחנו בתוך הפיד. אתם יכולים לדבר על ברצלונה עם חבר גם בוואטסאפ, גם בעל פה, ופתאום תראו טיסות לברצלונה ופרסומות שמתקשרים לברצלונה וטיסות לחול בפיד שלכם. השלב הבא יש דיבורים שהמצלמה של הסלפי תהיה פתוחה בזמן שאתם קוראים בפייסבוק, ובעצם פייסבוק תדע לנתח מה אתם מרגישים שאתם קוראים את הפיד. אם אתם שמחים, אתם עצובים, אתם כועסים. פר כתבה שאתם רואים, ולקחה לנתח עוד יותר טוב, ואחר כך התרגותים של הפרסומות יהיו לפי נשים וגברים שכועסים כרגע, או נשים וגברים שמחים, עצובים, מוטרדים. היכולת של ה-Face Recognition בתוך האפליקציה לרמות של פרסום יהיו בלתי ניתנות לתפיסה. זה הולך לקחת את מה שאנחנו מכירים היום ולגמד אותו, והיכולת שלנו כמפרסמים לטרגט את זה ולנצל את זה היא מטורפת. איך אפשר לקחת את זה כבר היום ולהבין מה אנחנו רוצים להפיק מזה? זה להבין למה פייסבוק עושה את זה. כי בעצם זה לא הדמוגרפיה הפשוטה של קהל היעד, זה מה אנשים מרגישים, מה אנשים צריכים. גם אם יש לכם חברה שיש לכם מוצר SaaS שאתם רוצים למכור אותו לחברות B2B, בסוף הקהל היעד שלכם הוא אנשים, ומה הם מרגישים. מה הצורך של אותו CTO, של אותו CEO, אותו מנכ״ל, אותו מישהו שעכשיו רוצה את המוצר ורוצה לגשת אליכם, הם צריכים להבין מה הפסיכולוגיה שלו, מה הוא מרגיש שהוא פונה אליכם, איזה פתרונות היו קיימים, סביר לנו איך שהוא כבר התנסה בהם, ולעשות reverse engineering להרגשה שלו, וככה לייצר creative. לא להגדיר גברים בני 30 עד 50 שצריכים מתעניינים בטכנולוגיה, כי זה ישן, זה לא רלוונטי, ואתם רואים לבד את התוצאות של הרימרקטינג, זה לא עובד. אתם צריכים להשתמש בכלים, להשתמש קצת בשכל ולחשוב איך אנחנו מדברים לצרכן באמוציות שהוא נמצא בהן, וזו הסיבה שפייסבוק מייצרת לעצמת הטכנולוגיות האלה. אז לא צריך תואר ראשון בפסיכולוגיה, לא צריך תואר ב-NLP, כל מה שצריך לעשות זה להיכנס באמת לראש של הצרכן שלכם, אתם גם יכולים לשאול אותו, יכולים לבוא לקוחות שלכם, לשאול אתכם, היי, למה פניתם אלינו? היי, מה אתם מרגישים? היי, מה אתם רוצים שניתן לכם? להבין מה אנשים באמת רוצים, לעשות reverse engineering לזה, ואז לייצר את הפרסומות ואת כל המסרים השיווקיים שלכם. לא צריך להיות גאון בקופי רייטרינג, כל מה שצריך לעשות זה להקשיב. שיהיה בהצלחה. תודה רבה.